ערב טוב לכולם, אני שמח להגיע לכאן למיל בייסון הלילה. נדבר בכל מיני עניינים מעניינים, תמיד התורה מעניינת, משתדל להיות עוד יותר מעניינים כאילו מהממוצע. נדבר קצת על עניינים של שלום בית, קצת על החיים, נתחיל על החיים וניכנס קצת לשלום בית. אתם יודעים, היום אם כבר מדברים על שלום בית, היום כמעט ואין בית בעולם, בעולם, לא רק בעולם היהודי, בעולם של הגויים, כמעט ואין בית שיש בו שלום בית. זה ממש מדהים מה שקרה פה בעולם, ב-30 שנה האחרונות. כמעט ולא מוצאים זוג שאין להם בעיות היום. זה ממש מבהיל. אפילו אצל אנשים שהם אמורים להיות דתיים ויודעים קצת יותר מה התורה מחייבת מבחינת להיות בעל או אישה, או שלום בית, או הלך להתנהג בבית. אלה שכבר לומדים על זה בישיבות, וזה גם שם יש בעיות. זאת אומרת, יש בכל מקום בעיות. רואים אמנם הבדל בין העולם הדתי, בין העולם החרדי, אחר כך העולם הדתי, אחר כך העולם החילוני, אחר כך העולם של הגויים. רואים הבדלים, זאת אומרת, זה לא אותם סטטיסטיקות, זה ברור. אבל עצם זה שכבר אפילו בעולם החרדי יש בעיות בשלום בית, ויש גם גירושין שעולה בהתמדה, האחוזים עולים בהתמדה, ובעולם הדתי עוד יותר, ובעולם החילוני בכלל כבר אין טעם להתחתן יותר, כי כמעט כולם מתגרשים. אז נשאלת השאלה, לאן נגיע? צריכים לברר. אם אנחנו נמשיך בקצב הזה, אז באמת בכל חתונה כבר יודעים איך זה ייגמר, זה כבר ממש נורא והיום. אז בשביל מה עושים משהו כשיודעים שזה לא יעבוד? מלכתחיל, זה כמו אדם שבא לפתוח ביזנס ויודע מראש שהוא הולך לפשוט רגל. מראש, הוא כבר בטוח, אין בזה ספק. יפתח עסק אם יודע שיפשוט רגל, זה לא הגיוני. אבל נדבר על זה קצת יותר מאוחר. לפני שנכנסים לשלום בית, אולי באמת כדאי לדבר על הסיבות שיש בעיות בשלום בית. מה קרה ב-30 שנה האחרונות? הרי זה לא היה ככה לפני 100 שנה, 200, 300, 500. אתם יודעים, לפני 70 שנה, הרב שלי פעם אמר לי שהוא היה ילד, זה לפני 70 שנה בדיוק, שהוא היה ילד, הוא שאל את אבא שלו, אבא, מה זה גירושין? הוא הכניס לו כזו סתירה, כאילו זו הייתה המילה הכי גסה שאפשר להגיד. אי אפשר להגיד את זה אפילו. מי שאומר את זה היה פושטק. כאילו, איך אתה אומר כזו מילה? מי לימן אותך להגיד את המילה הזאת? הילד השתגע, הוא לא ידע מה זה. בא לי אמא שלו וזה אומר, מה, אני אמרתי, זה מילה אבא מאוד כעס. היא אמרה לו, תשמע, בסדר, אבל אל תגיד את זה יותר. זאת אומרת, אפילו להגיד את זה פחדו. היום אתה נכנס לכיתה, בית ספר חילוני. מי כאן ההורים שלו גרושים? כולם. אולי אחד או שניים לא הרימו. מי כאן ההורים שלו גרושים כבר פעמיים? גם חצי כיתה. זה המציאות היום. זה לא הגזמות, אני פוגש ציבור, אני יודע מה הולך. מי שבא לכיתה של דתיים, מי כאן ההורים שלו גרושים? חצי מהכיתה מרימים יד. חצי. אחר כך בא לכיתה של חרדים, מי כאן מההורים שלו גרושים? אף אחד. לא, יש גם איזה 5% לפחות. בכל כיתה גם כן איזה 2-3 ילדים שירימו את היד גם כן. לצערנו הרב, זה לא היה. אבל הנה, זה מתחיל להיות. אחת הסיבות שגם בעולם החרדי יש גירושין, זה בגלל שהצטרפו אליו מיליון בעלי תשובה ב-30 שנה האחרונות. ובעלי תשובה, ברובם הרבה הם עדיין חילונים. זה ששמת כיפה וגידלת קצת זקן, או שזה שהפסקת ללבוש מכנסיים, ואת לובשת חצאית, כל עוד לא משתנים במהות, במידות, אז אדם הוא עדיין חילוני, מה השתנה בו? הוא עדיין מדבר אותו דבר, עדיין אותם כללות, עדיין אותם דברים שאסור לראות הוא רואה כל יום. אז מה הבגדיל? שהוא אוכל כשר? חצי מהחילונים אוכלים כשר. מה הבגדיל? שהוא לובשת חצאית? יש הרבה חילוניות לובשות חצאית, לא מטעמי דת. זה לא משנה את הבן אדם. הדברים האלה לא משנים את האדם. יש דברים בתורה שמשנים את האדם, אם האדם רציני. יש דברים שלא משנים את האדם. נשאר אותו פלגמת כל החיים שלו. 20-30 שנה הוא בישיבה יכול להיות, עדיין קנאי, עדיין צר עין. עדיין גאפתן, עדיין חסר סבלנות, עדיין מבזה אנשים, עדיין לא אדם צנוע. הכל אצלו נשאר אותו דבר. אני אומר לו, 20 שנה אתה בישיבה וככה אתה מתנהג? נגיד מישהו יצבן אותו. הוא אמר למישהו, אל תיגע פה בספר.
אחרי נגיד 5 דקות הוא לקח את הספר, הוא יכול להרביץ לו מכות. מה זה, 20 שנה בן תורה אתה מרביץ לבן אדם מכות? אז אופי אפשר לשנות, אופי משתנה. אנשים שטיפלו באופי הרע שלהם, יש הרבה שתקנו את האופי הרע שלהם. אני ראיתי אנשים שהיו רעים מאוד מבחינת מידות, ועם השנים השתפרו בצורה שאי אפשר להכיר אותם יותר. עד כדי כך שזיו, זיו פניהם השתנה. לפעמים שאדם נהיה צדיק, הפנים שלו משתנות. רואים אור בעיניים, אור בפנים, מתיקות, עדינות נפש, לא מגביע את הכל, בחיים לא יוצא כללה יותר, כל דבר הוא מוותר, לא רוצה להיכנס למריבות, שולט בעצמו, מכיר טובה למה שעושים לו. רוב האנשים היום מכירים טובה? כמעט כל אדם שהכרתי בחיי כפוי טובה. כמעט כולם, אפילו אלה המנומסים, כפוי טובה. הנוער שגודל היום, הם בכלל מבינים מה זה to be grateful? איזה נער היום יש לו הכרת הטוב? הנערים מכירים טובה להורים שלהם? מישהו מכיר טובה לאמא שלו שמחבסת לו כל יום את הבגדים ומרימה אותם מהרצפה ומסדרת לו את המקלחת ואני יודע מה כביסות ומסיעה אותם לפה ומסיעה אותם לשם ועוזרת להם בהומוורק? מי מכיר טובה? לא הילדים ולא הבעל. לא מכירים טובה בכלום. הרבה מהאנשים מתמוטטות בגלל חוסר הכרת הטוב. אישה, אם נותנים לה מחמאות, איזה גדולת, איזה בשלנית, איזה יופי, הבית, כל הזמן, כל הכבוד. הרבה פעמים אישה שואלת את בעלה, תגיד, אני אמא טובה? למה היא שואלת לו אותו את זה? כי היא חייבת לשמוע כן, אם לא היא נשברת. אם בעל הטיפש שלה אומר לה, איזה אמא טובה, אתה על הפנים. זה כמו שהכניס לה סכין בלב. אבל אם הוא אומר לה, בטח שאת אמא טובה, מה, איזה שאלה? איפה את שואלת כזו שאלה בכלל? לא, אני יודעת, הוא מתלונן, היא מתלוננת, הילדה מתלוננת, הילד, הוא אומר לי שאני ככה וזה. מה את מתייחסת בכלל? הם סתם מנסים לנצל, כל אחד רוצה רק לעצמו. חייב לבנות לה את הביטחון. רוב הגברים היום הם לא יודעים בכלל איך מתנהגים לנשים. בכלל לא יודעים. חלק מהם קרים כמו קרח. חלק מהם יותר מדי חמים, עצבנים, תקיפים, שהאישה רועדת לידם. פוחדת לדבר, למה ישר הוא יתקיף אותה. חלק מהאנשים עושים כל מיני דברים שאסור לעשות מחוץ לבית. חלק מהזה פשוט אבות גרועים לילדים. אז כיוון שהיא רואה שהוא אבא רע מאוד לילדים, אין לה חשק להיות איתו יותר. כי אצל אישה, התקשרות אל הגבר, זה לא רק אם הוא יפה ונאה וחטוב. זה לא הולך רק על זה, זה גם חלק מהעניין. אבל זה לא העיקר, העיקר הוא... אם יש לה עכשיו נחת רוח מאיך שהוא מתנהג או לא, אם הוא למשל מבזה אותה, אז אין לך חשק להיות איתו. אפילו לא אינטימית, כלום. ואם הוא למשל רע לילדים, דוגמה, אם הוא מכה את הילדים, גם אין לך חשק להיות איתו. מה זה שייך אליה? אליה הוא נחמד. אבל לילדים הוא תקיף מדי, אז אין לך חשק להיות איתו. אם הוא לוקח, למשל, הולך לטובת ההורים שלו, במקום לטובתה, אז אין לה חשק להיות איתו, היא כבר לא סובלת אותו יותר. למה? ההורים שלו ממררים לה את החיים, כל הזמן זורקים מילים, או אחותו, או אח שלו, לא יודע מי, המשפחה, בדרך כלל זה תמיד ככה, המשפחה, מישהו חייב להיות, איך אומרים, השריף. למה זה נוחלך? למה את לא מנקה אבק? למה ארונות ריקים? למה הצעצועים באמצע הזה? אין לך עוזרת? למה? מה? את לא זה? מה? אז למה לא בישלת? למה זה? כל פעם זורקים משהו, והוא אומר, כן, כן, צודקת, למה את ככה באמת? אז גומרים עליה לגמרי, אז אין לך חשק לחיות. וגם הילדים, אם לא נותנים לילדים ביטחון ואהבה, חוץ מזה שהם מתקלקלים לגמרי, חס וחלילה, בדור הזה הם גם הרבה הולכים לסמים. הרבה ילדים שגדלו בהרמונות, נהיו נרקומנים קשים, נהיו באמז, אי אפשר בכלל להציל אותם יותר כבר, אין מי לדבר יותר. למה הם ככה? בגלל שהם אמנם גדלו בתנאים נוחים, אבל לא היה להם תשומת לב. שום דבר, כל אחד היה אז בקריירה שלו, אמא שלו בקריירה, אבא שלו בקריירה. הייתה איזה מנקה בבית, גדל בלי אהבה, בלי תשומת לב, חיים ריקניים, הכל היה לו בקלות, הוא מעולם לא עמל על שום דבר. מפה הדרך לסמים היא קלה מאוד. תוך שניות זה יכול להיות, שבועיים, שלוש והילד הלך, זהו.
או שהם מתים, או שהם מתחילים ללכת לבתי סוהר, כל שני וחמישי עוצרים אותם פה, עוצרים אותם, כי הרי מה זה סמים? סמים הוא גם נהיה גנב. אפשר להיות נרקומן בלי להיות גנב. הוא חייב להביא כסף, מאיפה הוא מביא כסף? הוא מתחיל לגנוב להורים, וגונב לדוד, וכל מקום שהוא הולך, ואם הוא הולך לעבוד, אז גונב מהקופה. גונב לכולם, גונב סלפון, גונב, הולך. זה המסכנים שלהם, ויש כאלה המון המון, בנים של סנאטורים, בנים של עורכי דין גדולים, אנשים רציניים, אפילו ממשפחות דתיות. למה? ריקנות, חוסר אהבה, חוסר תשומת לב. יש כאלה, במיוחד בארצות אירופה, היהודים האירופאים הם מטבעם יותר קרים מהיהודים שבאו מהמידל איסט, מהמזרח התיכון. מטבעם, טבע אנושי, אין מה לעשות. יש טבעים. לסינים יש טבע, ליפנים יש טבע, לערבים יש טבע, לאיטלקים יש טבע, לכל עם יש טבע. הטבע של אירופה, חוץ מהאיטלקים אולי, שהם אנשים חמים מאוד, למשל הגרמנים, הבלגים, ההולנדים, האנגלים, השוויצרים, הם אנשים כמו קרח. אני הייתי שם, אני רואה איך המנטליות שם. כמו קרח, לא שהם אנשים רעים, הם פשוט קרח בטבעיות שלהם. זאת אומרת, יהודים שגדלו שם, אפילו באו עכשיו לארץ או לאמריקה, מאוד מאוד קשה להם לחבק את הילד ולהגיד לו שהוא אוהב אותו. זה ממש עונש בשבילו. גם שכבר אומרים לו, תחבק את הבן שלך, נגיד הוא הולך איתו לאיזה פסיכולוג, אומר לו, גיבי מהג, תחבק אותו. רואים בשפת גוף שלו איך הוא מחבק אותו בצורה כזאת, שכאילו מתרחק, כאילו רק לצאת לידי חובה. ממש קשה לו. זה מדהים. לא רק זה גם, הילדים שגודלים בבתים של האנשים הקרים, דוגמה, הם הולכים איתם לבית הכנסת בשבת, אם למשל עכשיו יש ילדים שההורים שלהם הם כן חמים, ככה עם מנטליות מזרחית, והם מחבקים אותם כל רגע ומנשקים אותם כל רגע, הם מרגישים שזה לא בסדר. למשל בבית הכנסת, אם אתה מחבק את הבן שלך, נותן לו איזו נשיקה, הוא ישר מסתכל לראות אם הילדים שהחברים שלו הם ראו. למה? כי זה לא נעים. מה פתאום אבא שלי מחבק אותי ומנשק אותי? אלה בחיים לא קיבלו נשיקה אלה. אלה, מה זה? זה כאילו חושבים, מה? אבא שלך לא נורמלי. אתה לא נורמלי שאבא שלך מחבק ומנשק אותך. אני נורמלי. אצלנו אף אחד לא מקבל נשיקות וחיבוקים ואומרים לך, אני אוהב אותך. אנחנו גדלנו, איך אומרים? איך קוראים למקום הזה? נו. ההסכמויים שם, נו. אלסקה, אלסקה. גדלנו באלסקה, אתה באת לנו מהתנור, כולך מלא אש, אבא שלך מלא אש, חיבוקים, נשיקות. אתם מכירים את זה? יש עדות, כשחוזרים הבחורות בתשובה, אז הן פתאום אומרות לדודים, מחילה, אני לא יכולה, שומרת נגיעה. מה? שומרת נגיעה? תכף אני אכניס לך סתירה. אין אצלה מציאות להיכנס לבית בלי לתת איזו נשיקה, חיבוק. זה לא ייתכן אצלם. אתה לפעמים הולך למקומות, אנשים דתיים, באים לכנסת כל בוקר וזה, חיבוקים, נשיקות, 3/4 שעה, רק בשלום. למה? מנטליות של ערבים, אין מה לעשות. זה בא מהמזרח התיכון. אלה קיבלו מנטליות של אירופאים, אלה קיבלו מנטליות של ערבים, זה המציאות. אבל חשוב מאוד, אם הילדים גודלים בלי אהבה, מוצלחים הם לא יהיו. הם כל הזמן יצטרכו תרפי, כל הזמן יהיה להם חוסר ביטחון, והם יהיו קרים לילדים שלהם. זאת אומרת, אתה גוזר עליהם עכשיו חיים קשים, בגלל שאתה לא עבדת על עצמך, אתה צריך לעבוד על עצמך. האדם צריך לעבוד על עצמו. עכשיו תשאלו אותי, אבל זה הטבע שלו. האדם שהוא קר, זה הטבע שלו. מה הוא יעשה? התשובה היא, אחרי הפעולות נמשכים הלבבות. יש פעולות, ואחרי הפעולות אדם מתרגל למה שהוא עושה. לא הפוך, יש כאלה חושבים, אני, אם אני אוהב את זה, אז אני נהנה לעשות את זה. אם לא, אז אני לא רוצה לעשות את זה, אני סובל מזה. אבל הם לא יודעים שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בצורה כזאת, שקודם כל אתה צריך להחליט מה אתה רוצה לעשות. קודם כל אתה צריך ללמוד מה האמת, מה שקר. מה רצון השם, מה השם שונא. אחרי שאתה הבנת מה מותר לעשות ומה אסור לעשות, יש דברים שמותר לעשות, יש דברים שצריך לעשות יותר נכון, והשם אוהב את זה, אבל אתה שונא את זה. למשל, דוגמה, ניקח איזה דוגמה, לקום בבוקר לתפילה. שונא, אוהב לישון עד 10. זה עצלן, הוא לא אוהב לקום בבוקר. אבל הוא רוצה עכשיו לקום ב7, להיות בבית הכנסת.
הוא שונא את זה. אז איך הבן אדם יהיה פתאום חרוץ שקם מוקדם בבוקר ובא לבית הכנסת בזמן? איך הוא יהיה חרוץ אם הוא שונא, אם הוא עצלן? התשובה היא, הוא מכריח את עצמו כמה ימים, הוא מתחיל. יום הוא סובל, יומיים הוא סובל, חודש, אחרי חודשיים, שכבר הוא חזר על הפעולה הזאת, הוא מתחיל להתרגל. אחר כך, כעבור שנה, הוא כבר לא יכול לאחר בדקה, הוא נהיה ממש רציני. איך אתה היית כזה עצלן עד שקמת ועד שמוצאים אותך מהמיטה, מה קרה? תשובה, הוא עבד על עצמו, הוא התחיל לעשות פעולות שהוא לא אוהב, כל פעם שהוא חזר על הפעולה, הוא אהב את הפעולה קצת יותר. עוד אחוז, עוד אחוז, עוד אחוז, אותו דבר באוכל. תעשו ניסיון, קחו את האוכל שהכי הרבה אתם לא אוהבות, הכי הרבה. ותתחילו להכריח את עצמכם לאכול ממנו כל יום, כל יום קצת. לא יודע מה נגיד, איזה גפילטה פיש. בסדר? אז התחילה לאכול גפילטה פיש, בפעם הראשונה היא סוגרת את האף, פעם שנייה, פעם שלישית, לאט לאט כבר היא לא צריכה לסתור את האף, אחר כך פתאום, זה כל כך לא רע בעצם, זה נחמד. אגב, בסוף אחרי חודש, מה עם גפילטה פיש? מה קרה? מתרגלים. לכל דבר, אם המרוקאים התרגלו לגפילטה פיש, סימן שמה שאני אומר זה אמת. הם באו ממרוקו עם האוכל החריף והאדום, מה להם ולא אוכל לבן, קר ומתוק. זה לא מתחבר באישיות שלהם. כולם ככה אש בגוף וזה, פתאום נוכלים גפילטה פיש עם גזר כזה. אלא מה? הם עמדו בישיבות אשכנזיות, ושם מביאים כל הזמן גפילטה פיש בשבת. זה הדג. You like it, fine. You don't like it, your problem. אין, לא יביא לך עכשיו דג מרוקאי עם פלפלים חריפים. שכח מזה. זה הדג. צריכים לאכול דג בשבת. אז אמרתי לכם, פעם ראשונה ככה, פעם שנייה ככה, פעם שנייה, התרגלו. וראיתי הרבה מרוקאים שלמדו בישיבות אשכנזיות, באנגליה, בכל מיני מקומות, לא יכולים שבת בלי גפילטה פיש. והם גם מספרים איך בהתחלה הם סבלו כשהם אכלו. זאת אומרת, רואים שאדם מתרגל למעשים. מה אתם חושבים הסיבה שרוב החיי נישואים בעולם אינם מוצלחים? מה אתם חושבים הסיבה? מה הסיבה? מה גורם היום שהעניינים לא עובדים כמו שאמורים לעבוד? אנשים משתנים, כל הדורות אנשים משתנים. חוסר התאמה של בני זוג. גם אז, לפני 100 שנה, שאדם מתחתן עם אישה, גם הם היום משתנים. היום הם בני 20, בעוד 20 שנה הם יהיו בני 40, הם כבר השתנו, אנשים משתנים. אבל לא היו מתגרשים? לא היו מתגרשים פעם. That the marriage is not working out. The marriage institution is going bankrupt all over the world. Why do you think? What is the reason? Respect, not mention. שמעתם מה היא אמרה? אחד הסיבות העיקריות היום זה הטכנולוגי, האינטרנט, פייסבוק, יוטיוב, וואטסאפ, אני יודע מה, כל הדברים האלה שיש. זאת אומרת, הטכנולוגי הורס מאוד. גם כסף הורס מאוד. אתם יודעים, רגע, שנייה, שנייה. בואו נעשה סדר, בלי לדבר. שקט, נעשה סדר בעניינים. סיבה ראשונה, מידות רעות של אנשים. זו הסיבה העיקרית. כולם גפתנים כמעט, כולם עצבנים, כולם חסרי סבלנות, כולם לא מכירים טובה אחד לשני. Everyone is ungrateful, everyone is angry, everyone is proud. זאת אומרת, המידות של האנשים רעות מאוד, ולא מוכנים לעבוד על המידות. אנשים לא רוצים לעבוד על עצמם. People don't want to change the character. בגלל זה, שני גפתנים בבית אחד, מה קורה? כל 10 דקות מריבה. שני עצבנים בבית אחד, מה קורה? אף אחד לא יחנה. תמיד הוא עצבני, היא עצבנית, היא עונה בצעקות, הוא עונה בצעקות. שני עצלנים, הוא עצלן, היא עצלנית. אנשים נהיים מפונקים, במקום להם טכנולוגיה שיש היום, כבר כמעט ולא עושים כלום. היום אישה
לא עושה אחוז ממה שסבתא שלה עשתה. אחוז. וכמה היא מתלוננת. סבתא שלה עשתה פי מאה ואף פעם לא התלוננה. מה זה פה? כל שני מילים שאני אומר נהיה דיון? Not everyone. לא, זה נכון. שמה בסטרדוסה. תלמדו מריבקה, תראו איזה שקטה. היא לא מדברת כלום. בשיעור צריכים לשתוק. טוב, אני לא מכיר אף אחד, אני רק אומרת, שתדלו קצת לשמור על השקט. בקיצור, פעם למשל סבתא שלך, ככה הייתה, קמה בחמש, צריכה לאפות לחם, לא היה בחמה, הולכים לסופרמרקט, קונים פרוס, צריכים להכין, שמים בתנור, מוציאים את הלחמים, הולכים לעיזים, מביאים את החלב, היה כבשים, מביאה את החלב, אוספת את הביצים של התרנגולים, מבשלת חביתה, לוקחת את הגבינה שהיא בעצמה הכינה. מה היה? סופרמרקט, send me please, 3 cheese, 4 bread. לא היה את זה. הכל היא הייתה מכינה. חשמל לא היה. חשמל לא היה. היה הרבה יותר קשה. היה תנור עם עצים, צריך להביא עצים, היא מרימה את העצים, מכניסה, מדליקה, זה גם לחמם את הבית, גם לבשל. הכל היה פרימיטיבי. איך התרחצו? אתם יודעים איך הם מתרחצים פעם? איך הסבתות שלנו התרחצו? בתוך משפך כזה, כמו של הגינה. אני את סבתא שלי ראיתי, בבית של סבתא שלי, היה ביקטה בחוץ. לא היה בתוך הבית מקלחת. ביקטה בחוץ, בבקיארד, חושך בביקטה, מתרחצים, בלילה מתרחצים בחושך גמור. זה לא כל יום מתרחצים פעם בשבוע. גם, כי את נאי... וואי, מה יהיה? You're in a different planet here. No, it's a different world. Everything I said is a scandal. Oh, no, no. טוב, נו, אז בקיצור, החיים היו קשים. כביסה, 3 שעות כל יום. קודם כל בידיים, ללכת לנהר, ללכת להביא מים. מה זה? לתלות הכל, כך היו תולים. וחיתולים לא כמו היום. דיספוזבול, לא היה דיספוזבול, את החיתולים היו צריכים לחפש עם הערימה שבפנים, להפיל את זה לפח, להשרות את זה במים רותחים, איזה חיים היו, איזה חיים, היו דורות שגם נייר טואלט לא היה, לא כמו היום בן אדם קונה קופסת טישו, שם נגמר הסיפור, גם זה לא היה, עם עלים היו משתמשים, היו מביאים עלים, אתם מבינים מה מדובר פה? אתם פעם שמעתם את הסבתות שלכם אי פעם התלוננות שקשה להם בחיים, במטבח, בבישולים, בכביסה, בכיפול. לא היה כזה דבר. היום אישה אומרת, הוא לא מכבד אותי. קשה לי. למה? אין לך עוזרת? יש לי, אבל זה לא מספיק. כמה יש לך? 2. אחת מטפלת לילדים ואחת עוזרת. והוא אומר לי, כבוד הרב, שאל אותה מה היא עשתה היום. עשיתי כביסה. אז מה עשית? 11-4 כפתורים. נחצה, טק, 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 זהו. מה יש? מה זה כביסה? עשיתי כביסה. זורק את הכל בפנים, נגמר. זה כבר מחבש לבד. גם יבש לבד. לא צריך לקלול, כלום, לאסוף, להביא מים. זה בשבילה משימה, וואו, עוד פעם כביסה, או נו. מה רואים מכאן? אנשים הולכים ומתקלקלים. אז ככל שאתה עצלן יותר, קשה לנהל בית. אתה בדיכאון, נשים הן בדיכאון, למה הן בדיכאון? כי קשה להן להזיז כוס, זה לא מה שהיה פעם, הכל נהיה משימה קשה. עוד פעם לבשל דינר, עכשיו יש גם נשים בכלל לגמרי מסכנות, הן גם צריכות לעבוד בחוץ, הן עובדות עד 4, 5, 6, ואז הן מגיעות הביתה, יש להן עוד 4 שעות עבודה, להאכיל את הילדים, להשכיב אותם לישון, מקלחות, הבעל שלה בא ב-10 בלילה, לא יודע, כן? אז בכלל היא מסכנה הזאת, מהבוקר היא משולחת את הילדים, אחר כך היא עובדת מחוץ לבית, אחר כך היא חוזרת, יש לה עוד קניות, סופרמרקט, עניינים, איזה חיים אלה. אז היא נשברת, ובעל שלה כפוי טובה, מעולם לא אמר לה מילה טובה, מעולם לא אמר לה כל הכבוד, מה הייתי עושה בלעדייך, איזה יופי, כמה את עוזרת לי וזה, כלום. אז אנשים משברים, אותו דבר בעלים, יש אנשים עובדים כמו עבדים, ורק תלונות מהאישה, אף פעם היא לא מבסוטית, זה כל דבר רק תלונות, למה כן, למה באת מוקדם היום?
למוחרת, למה באת מאוחר היום? למה ככה? למה זה רק ככה? למה נתת לי רק ככה? למה אין לנו מספיק כסף? למה? כל יום משהו חדש. אני צריכה אותו חדש, הילד ככה, למה אתה לא זה? אני לא יכולה לבד. כל הזמן. בקיצור, נהיה בלגן. דבר שני, מה שהיא אמרה, טכנולוגיה. היום אנשים מגיעים הביתה, מה עושים רוב הבעלים היום, החילונים? מה עושים? או אפילו הדתיים המודרניים, מה הם עושים? איך שמגיעים הביתה, או הם על הקומפיוטר, או מול הטלוויזיה, או בסמארטפון. כולם. אין אחד שיושב ומדבר עם אשתו, אוכל איתה דינר. Let's have a dinner, let's have a half an hour talk. שום דבר, גמר, סתם, כמו roommates new. הרי מה קורה? בתחילת הניסויים יש את התאווה ואת ההתלהבות לכמה חודשים. אחר כך זה דוח עם הזמן, כי זה נקרא עייפות החומר. אני מתרגל לחומר, זהו. לא משנה כבר ה... ההתרגשות שהייתה לו איש יורדת, שוכחת. וכיוון שכבר אין את ההתרגשות הזאת, אז הוא מחפש התרגשויות חדשות. אז מה זה ההתרגשויות שלו? סרטים, כדורגל, אני יודע, משחקים, התכתבויות, עבודה לפעמים, הוא מביא את העבודה הביתה. וזה עוד יותר מתסכל את האישה. מה, הוא בקושי אני רואה אותו שעתיים ביום, הוא כל, תשאל אותו, הוא יושב על הספה, כל השעתיים הוא בטלפון. והם לא מכחישים. אין על מה לדבר, אין להם על מה לדבר, חוץ מלריב אין שום דיבורים ביניהם, אין שום שיחה נורמלית, יש זוגות, כל השנה אין ביניהם שיחה אחת נורמלית שמרגישים טוב, רק עקיצות, רק מלחמות, רק... זה כל הזמן רק ככה. אבל למשל, בעל צדיק, הוא בא הביתה, הוא יושב עם אשתו, אוכל את הארוחת ערב, מדברים קצת על היום, על הילדים, משחקים קצת עם הילדים, מדברים, יושבים בשולחן, בבית, יש אווירה של משפחה. ויכול לקחת איזה ספר, ללמוד איתה איזה רבע שעה, בואי תראי, ראיתי ככה, מדברים, לא, אני חושבת ככה וככה וזה, ומתייעץ איתה, ומה, צריכה עזרה, ופעמים הולכים לאכול באיזה מסעדה ביחד. זאת אומרת, יש יחסים. אם אין יחסים, אז בשביל מה מתחתנים? מה? מה אנחנו? בעלי חיים, מה אנחנו? יש היום הרבה זוגות שאין ביניהם כלום, הם מביאים ילדים לעולם בהסכם. בהסכם. מכירים דרך האינטרנט, היא בת כך וכך והיא לא מתכננת להתחתן, הוא בן כך וכך וכבר עייף מלהתחתן, כי הוא כבר גרוש, אז זה פעם פעמיים, אז הם עושים הסכם ביניהם. אני נביא ילד, אני אתן לך כסף, תגדלי אותו, זהו. בלי להתחתן. כמה אני אשלם את הכסף? בלי אהבה, בלי כלום, פלא פלאים, איך בני אדם יכולים להיות ביחד, אין ביניהם שום קשר, זה מאוד מוזר. אבל הנה, זה מציאות שאנשים עושים את זה. ובאים אליי אנשים, אומרים, אני יכול לעשות כזה דבר? אני יכול לקחת אם פונדקאית, להכניס אותה להיריון שיהיה לי ילדים. יש מצווה לקיים פרור, הוא אומר, לא. אבל אני לא מוצא בחורה להתחתן. נגיד שזה אחד מכוער, דוגמה. אף אחד לא רוצה אותו. אז הוא מנסה פה, הוא מנסה שם, 20 שנה הוא מנסה, הוא מתוסכל כבר, הוא לא יכול. הוא שואל, אני יכול לשלם כסף, איזה 10,000 דולר לאיזה גרושה, יש לה איזה ילד שניים, היא מוכנה להביא בשביל כסף, היא מוכנה להביא ילדים. אני אתן לה, על ההיריון, אני יודע, 10,000-20,000 דולר. ואחר כך ישלם את כל ההוצאות של הילד, הכל, אני מתחייב לעורך דין, הכל. מה אכפת לה? נקבל על כסף. אולי גם רוצה בילד משל עצמה עוד אחד. כל מיני סיפורים. קיצור, נהיה פה היום ביזנס. כל העולם הזה, זה תן וכך. מוסד הניסויים הוא בכישלון עצום. אבל עוד פעם אני חוזר לנקודה. אם בן אדם לא יתקן את המידות שלו, לא רק הניסויים שלו יהיו גרועים מאוד, כל החיים שלו גרועים. בואו רגע נתאר בן אדם עם מידות רעות. אדם גאוותן, יש מישהו שסובל אותו? כל הזמן רק על עצמו מדבר, כל הזמן משוויץ, בזכותי, אני. הוא כועס על אנשים שלא כיבדו אותו, כל דבר מפריע לו, הושיבו אותו במקום לא כל כך מכובד, הוא מתעצבן, הוא כל הזמן רוצה לנקום, הוא רב עם אנשים כל הזמן. כל זה ממה בא? מהגאווה הסרוכה שלו. הוא משתגע. הוא לא יכול שלא יכבדו אותו. מישהו מתפרץ לדבריו, מישהו לא השתחווה לו, כל אחד והמדרגה שלו, כן? במיוחד אם זה אדם שהוא היה עבד כי ימלוך. מי שהיה עבד ונהיה מלך, לפעמים אתה בא לעירייה, תופס שם איזה פקיד, גדל במעברה, היה איזה, איך אומרים בארץ, יש מושג מעניין, ילד כפות.
כולם היו נותנים לו כף, עוד לך מי אתה בכלל, פתאום נהיה פקיד בעירייה. אז הוא עכשיו צריך לחתום לקבלנים העשירים, לתת להם רישיון, לבנות, לא לבנות, הוא מחליט. 80% כאלה. כן, אז עכשיו בא לו איזה עשיר שווה איזה, אני יודע, 500 מיליון, הוא נכנס, מגיש את התוכניות בנייה, וזה המתוסכל שמרוויח עכשיו 4,000 שקלים בחודש, עכשיו שמינו אותו למנהל, יעלו לו ל-6,000. עכשיו הוא מסתכל, רואה את העשיר הזה, שם את המפתחות על הדלפק, מרצדס, וזה הפקיד אוכל את עצמו, איפה אני גדלתי וזה בא לי להתפנק לי עכשיו, אישורים וזה, ממרר לו את החיים בכוח. כשאני באתי למדינה הזאת, ככה היה בין השחורים ללבנים. במוטור ויקל פה, בג'מייקה אבניו, כולם היו שחורים. כל לבן שהיה מגיע, 10 פעמים היו שולחים אותו, אם לך תביא את אני, הם לא אומרים לך במכה את מה להביא. חסר לך חשבון טלפון. אבל הוא רואה שחסר לך עוד 3 דברים, בכוונה הוא לא אומר. אתה הולך, מביא חשבון טלפון, אומר, ואין לך את זה גם. ואין לך דרכון. כל פעם אתה הולך, 4 פעמים, בכוונה, נותן לך ללכת ולחזור. למה? שונא את הלבנים. את התסכול שלו הוא מוציא, עכשיו מענה את הלקוחות. זה העולם. היום בארץ זה ככה עם החרדים. אתה בא למקום שיש איזה חילוני שונא דת, והוא הפקיד שם, בכוונה, הוא ייתן לך 2 לחכות. לא אכפת לו. בוא אתה, בוא אתה, בואי את, תהיה מתעלם ממך. אני ראיתי במו עיניי, באתי להשכרת רכב בשדה תעופה, ישבו שם 2 בחורות, היה שם איזה חסיד אחד עומד, כל מי שהיה נכנס אחריו היה נכנס, כאילו הוא לא קיים, עומד שם, הוא בישן כזה, לא רצה ל... ולא מתייחסים אליו בכלל. ואיך אומרים, שיעמוד עד מחר. רואים מציאות כזאת, שאנשים את התסכולים שלהם מוציאים על אחרים, את השנאה שלהם, את הגזענות שלהם, וכו' וכו' וכו'. מי שלא מתקן את המידות, לעולם לא יהיה אדם טוב. לעולם לא יסבלו אותו. הגמרא אומרת, אפילו על אנשי ביתו הוא בלתי נסבל. אשתו והילדים לא סובלים אותו. הם מעמידים פנים שכן. אבל מה, מה יריבו איתו? אין להם את הכוח עליו. אבל באמת, איך אומרים? שהוא הולך, נושמים לרווחה. סדם הלך. מובן. זהו, זה הדיקטטור, הוא חושב שהוא רב, כולם שומעים לי. מה זה, זה? יש הרבה ילדים דתיים שהחילונים באים לבית שלהם, אז הם חושבים, איזה ילדים מחונכים. תראה איזה ילד מחונך, איך הוא יושב בשולחן, איך הוא לא מצייץ, איך אבא שלו מדבר, כן אבא. אז החילונים קנה. אומר, תראה את הילדים שלי, תראה את הילדים שלו. לפעמים זה באמת ילדים צדיקים עם דרך ארץ, חינכו אותם לתפארת. לפעמים זה רובוטים. האבא הזה כל כך סדיסט ואכזר ואלים, שהילד רועד ממנו. כמה פעמים הוא כבר חטף סתירות ואגרופים, שאין לו את הרועד בטעות שהוא לא יגיד כן אבא, או שהוא מפקשש, או שהוא יקום מהשולחן. כבר יודע את השיגונות שלו. זה נקרא לחנך ילד? זה לא נקרא לחנך ילד. ביום שהילד יהיה חופשי, הוא יכול להיות גם רוצח גם. כרגע הוא עכשיו עם אזיקים על הידיים. הוא לא יכול לצייץ, לקבל אגרופים. כולם ככה. גם המחבלים החמאסניקים, אחרי שתופסים אותם, נתנו להם כמה פצצות ואגרופים, ומכניסים אותם לכלוב, הם כבר מדברים אחרת. מלפני זה שהיו צועקים, אללהו אכבר, נשחט אתכם. בבתי כלא הם כבר נהיים קצת יותר תתלה. למרות שגם זה כבר לא נכון. היום זה בעיה, היום החיילים הם כאלה מפונקים, פדיקור, מניקור, חלק מהם גייז בכלל, הם צריכים לשמור על החלאות האלה, החיות טרף האלה. אז הוא אומר, תראה את הישראלי הזה, הוא שומר עליי, חבלים כאלה ורוצחים כאלה בדם קר, ואיציק משנקין עם העגיל והפדיקור והמניקור, הוא צריך לשמור על האחמדים ועל המוחמדים. אז איך הם יכבדו אותו, יפחדו ממנו? פעם חייל היה חייל. היום זה כבר סיפור אחר. חלק חיילים, חלק כבר השם ירחם מהם. הבנתם? הגדיל לעשות אובמה. אובמה החליט שאלת שעשו ניתוח לשינוי מין, יקבלו כל תפקיד בצבא. יעני מה, איציק שנהיה הילד, עכשיו הוא צריך לבוא ולהילחם באחמד מדעש. איך הוא בדיוק יבוא להילחם? עם העקבים?
עם התיק, איך בדיוק הוא ילחם, הרי הוא נהיה אישה עכשיו. איך עכשיו הוא ילחם? אובמה, לא רק זה, גם הצבא יממן להם גם את הניתוח. הצבא צריך לנהל, זה על חשבון משלם המיסים, כי הוא עזרה או רכוש של הצבא. עד כאן יש שאלות? עד כאן, מה שדיברנו. כולם מסכימים עם מה שאמרנו או לא? תמשיך, נכון. זה מעניין. זה החיים אבל, אין מה לעשות. זה בדיוק העניין, זה לא חייב להיות החיים. נכון. זה לא חייב להיות החיים. לצערנו. זה לא חייב להיות החיים. אתם יכולים ללכת להתארח אצל משפחות כששם באמת חיים לפי התורה, ואז אתם תבינו ברגע אחד איך כל החיים הם טעות אחת גדולה. אדם שלא גדל בתורה ולא התחנך על פי תורה, אז רואים את ההבדלים בגדול. אני פעם באו לי משפחה לסוכה, בסוכות, אדם של נדלן, עשיר מאוד, משפחה מכובדת, היה לו ילד וילדה. הילד, אני חושב, היה בן 13, משהו כזה. הוא דיבר עם הילד, הוא מבקש מהילד לבוא לעמוד בסוכה בקידוש. הילד משחק, היה לו איזה רובה כזה, רץ. ילד קטן, לא, אולי היה ב-11 אולי. רץ ככה, עם האקדח שלו, רובה כזה צעצוע. הבן אבא שלו קורא לו והוא מתעלם, קורא לו והוא מתעלם. אנחנו צריכים להתחיל את הקידוש, לא נעים לו לאבא. בסוף הוא קצת הגביע את הכל, בוא לכאן מהר. מה אתה חושב מהילד עשה? היה שם איזה נעל על הרצפה, הרים את הנעל, העיף על אבא שלו בפנים ליד כל האורחים. ילד מכובד מלונג איילנד, שגדל בווילה עם שרתים. זה המציאות של היום, הבנתם? יש ילדים היום קוראים להורים שלהם בשמם הפרטי. איציק, אבי, איפה המפתחות של האוטו? איציק, איפה המפתחות של האוטו? שלמה, איזה אוטו אני לוקח היום, שלמה? אנחנו נדבר לאבא שלו, איציק, אבי, לא יאומן. אני לא הייתי רואה את היום, איזה חיים הייתי קוראה להורים שלי בשם שלהם. בדור הקודם זה לא היה, זה רק התחיל ב-20 שנה האחרונות. אנשים קוראים להורים שלהם בשמות. טוב, נתקדם הלאה. נתקדם הלאה. מה הדרך לתקן את המידות הרעות כדי שכל החיים שלנו יהיו יותר טובים? מה הדרך? זה מציל את הנישואים, זה עושה אותך הורה יותר טוב, זה עושה אותך אישה יותר טובה, בעל יותר טוב. מה הדרך? מי יודע? להתקרב לדת. מה זה נקרא להתקרב לדת? בואו נשמע. זה מה שהבנתי מהשיחה שלך. מה זה נקרא להתקרב לדת? בואו תתארי לי את זה בפרטי פרטים. מה יהיה? תארי לך. אני אמרתי רק להתקרב לדת, הדת פרט לנו. להתחיל לשמור שבת, להתחיל יותר חינוך קצת יותר. לא, אני רוצה לדעת אם אתם, יש לכם בכלל מושג מה צריך לעשות כדי לתקן את המצב. זה מה ש... I want to know. Do you have any idea what needs to be done to fix our life? What needs to be done? Get rid of the phones. Respect one another. Get rid of the phones. No. You can't do that. Respect each other. Yeah. Appreciate each other. Yeah. No. Wake up in the morning, yeah. Say I love you, yeah. Go to sleep at night, yeah. I love you. Yeah. And I think the everything is everything you say it's true. הכל מה שאת אומרת הכל טוב לכם. אבל את כבר went a little bit further. I want to talk about step number one. What's that? צעד ראשון. איך בן אדם מתחיל להביא את עצמו למצב שהוא יוכל לקום בבוקר ולהגיד I love you, שהוא יוכל לתפקד כמו שצריך, שהיא תוכל לעבוד במסירות נפש, הוא יוכל, כל הדברים האלה שצריכים במשפחה. זה לשנות את עצמו. לשנות, אבל איך לשנות? אבל איך בן אדם משנה את עצמו? משנה את עצמו. אם אתה רוצה שמישהו ישתנה, אתה צריך להשתנות. תחזור התשובה. כולנו מסכימים שאנחנו חייבים להשתנות. כולם, גם כשבאים אליי זוגות לשלום בית, בהתחלה הם עושים קצת שרירים, אחרי 5 דקות הם נשברים והם מתחילים להודות על הטעויות שהם עושים. בהתחלה הם מכחישים. ויש כזה הכחשה בהתחלה, אחרי ככה בעל נשבר או האישה נשברת, הוא צודק, תשמע, קשה לי, מה אני אעשה? והוא מתחיל להגיד, תשמע, אני לא אומר שאני תלית שכולה תחלת, נכון, היא אומר, היא צודקת בזה ובזה, לאט לאט הם מתחילים להיפתח ולהודות. שלב ראשון בתיקון המידות זה קודם כל לעשות רשימה מה הם מחלות הנפש שלי, במה אני חולה.
אני הרי חולה נפש. גאווה זה מחלת נפש, ודאי. כעס זה מחלת נפש, ודאי. קמצנות זה מחלת נפש, ודאי. חוסר אמונה בבורא עולם זה מחלת נפש. אפשר לחיות בלי אמונה היום? מי יכול לחיות בלי אמונה? אין מציאות שתהיה שמח לעולם, אין לך מי לסמוך. אתה לבד. יש חיים עם בורא עולם מעליך, שומר עליך, ואתה מבין את זה כל רגע, ויש חיים שאין לך כלום. כלום אין לך. באיזה מהחיים אתה תהיה יותר מודאג? עכשיו עשו סקר. כל הדתיים בעולם, יהודים, נוצרים, ערבים, מוסלמים, כולם, כל סוגי הדת, כל מי שדתי באיזושהי דת, חיים שלו הרבה יותר טובים מהחילונים של אותה דת, של אותו מדינה. פחות התקפי לב, פחות anxiety attack, פחות לחץ, פחות גירושין, פחות הכל. למה? That's not all the time. למה זה? למה? בגלל שאדם חי עם אמונה באל, אפילו אם זה אל שקרי, או נביא שקרי, או דת שקרית, אפילו שזה שקר, למשל הגויים מאמינים ביושקלה. יושקה. יושקה זה כלום, מי זה יושקה? זה אחד שהרגו אותו, צלבו אותו, הוא לא יכל אפילו לעזור לעצמו. אבל הם כל כך שמים את הפסל שלו, משתחווים, מתפללים אליו. כיוון שהם תולים בו תקוות, אז מהתת מודע שלהם רגועים. יושקה יציל אותי. יושקה יעזור לי. יושקה שמע את התפילה. ככה הם חיים. הערבים גם כן, אללה, אללה, אללה. כל מיני בודהיסטים, כל מיני כאלה, יש להם במה לתלות תקוות. מי שחילוני לגמרי, אין לו במה לתלות שום תקווה. רק הוא נהיה חולה או מפסיד כסף, הוא מיד שוקע במשבר עמוק, כי אין לו בכלל תקווה שאי פעם הוא יצא ממנו. לכן הרבה מתאבדים גם. אבל אדם שהוא דתי, הוא נופל, הוא קם, נופל, שבע יפול צדיק וקם. הרבה אנשים נפלו לגמרי ואמרו, השם יעזור, אני סומך על השם שיוציא אותי מהמצב הזה. זאת אומרת, היה לו מישהו איתו. זה הרבה יותר קל לחלוק את העול עם עוד מישהו. מבחינה פסיכולוגית, בלי קשר, עוד פעם, מבחינה פסיכולוגית. גם אחד שתולה תקוות באבא של אשתו יותר קל לו. אם אבא של אשתו מיליארדר, קנה לו בית, קנה לו עסק, אבל איך אומרים, הוא הפסיד את העסק בקזינו. אז עכשיו הוא בצרות, באים אליו שוק אפור, זה, אתם יודעים מה זה, מאמרים חיים אינם חיים, מלווים בשוק השחור, עוד חודש מתחילים הצרות, אז על מי הוא סומך? אין לנו על מי לסמוך, אלא על אבא של אשתי. מרים לו טלפון, גרשון, שלום, אנחנו צריכים להיפגש. מה קרה הפעם? זה לא לטלפון. הוא בא לפקוט לו, תשמע, זה ילדים שלך, זה אשתך, זה בת שלך, עזוב אותי. תעזור להם, מה? אני צריך לשלם את המשכנתא וזה. קיצור, יש לו על מי לסמוך, אז הוא פחות דואג. אדם שאין לו הורים, אין לו אל, אין לו כלום בחיים. כל צרה שיש לו, הוא לבד. אין לו עם מי לדבר אפילו. אני רואה שבאים אליי החילונים, שאני מסכים לדבר איתם, רק מסכים לדבר איתם. הם בכלל לא האמינו שאני אסכים לדבר איתם. אחרי השיעור, וישב איתם, וישאר אחרי השיעור, לדבר איתם איזה 20 דקות. קודם כל, עצם שאני רק מסכים לדבר איתם, אתה צריך לראות איך בא להם אור לפנים. כאילו, זכו כמעט בלוטו. ואז שאני מדבר איתם, תודה שהסכמת להישאר, וככה, והרגעת אותי, ונתת לי יצא. למה? מסכן, לא היה לו מי לדבר, הוא 3 שנים במועקה. הוא פוחד, אין לו מי לדבר, הוא לא יכול לסמוך גם על אף אחד, הוא פוחד, אני אגיד להוא, ילך, יפרסם את זה עליי באינטרנט. אני אגיד להורים, ההורים יכעסו, יתחילו לקלל, הוא חי בפחדים. אז דבר אחד, קודם כל צריך לזהות את מחלת הנפש. אדם צריך לקחת נייר ועט ולהתחיל להגיד, גאווה, אני חולה מאוד במחלה הזאת. עצבים, כעס, אני מאוד עצבני. אין יום שאני לא כועס, צועק, זורק דברים, כן, עצבני. עצלן, בטח עצלן, לקום לעשות קוסטי 10 שעות לוקח לי, עד שאני מסכים לקום. 20 פעם הוא מחכה שאולי אשתו תבוא. רותי! איפה היית עד עכשיו? התגעגעתי אלייך, תכי לי קפה. הוא לא יכול לקום, הנה מכאן למטבח שם, על הכיור. מה הבעיה? לקום, לשים מים, קומקום, רק 2 דקות, יש לך קפה. קשה לו, עכשיו לקום, זה. זאת אומרת, העצלות אצלך היא כבר אין, הרגה אותך. דבר שלישי, כל כולך שקר. דבר רביעי זה כבר, כל כולך שקר. תבחן את עצמך. יש דקה בחיים שלך שהיא לא שקר? אתה מגיע לעבודה, למה איחרת? שקר.
כל העבודה שלך שקר, רק כשהבוס מסתכל אתה עושה את עצמך עובד, איך שהוא יצא, היי איציק, מה שלכם? באיזה שעה הגעת הביתה אתמול? איפה את, בעבודה? כן, רק הבוס חזר, דבר איתך עוד מעט. כל רמאות, כל החיים רמאות. העמדת פנים עם הבן זוג, העמדת פנים לאנשים, העמדת פנים בעבודה, אבל הכי גרוע, כשאני אומר שקר, עיקר מה שאני מתכוון זה שאתה כל כולך שקרן נגד השם. אתה חי בשקר, אתה חי בהכחשה, אתה כפוי טובה, אתה לא מכיר טובה, אתה לא מכיר שום דבר מה שעושים בשבילך. אתם מכירים את הבדיחה הזאת, שאיזה אחד היה לו פגישה, הייתה לו פגישה חשובה. 9:30, הוא מגיע למנהטן, איפה יש חניות במנהטן? זה נס למצוא חניה. אומר ריבונו של עולם, אתה יודע, הפגישה הזאת מאוד חשובה לי ואני כבר מאחר 9:15, חייב חניה. אם תמצא לי חניה עכשיו, אני מבטיח לך, אני מקבל על עצמי להניח תפילין כל יום. שווה לך. אחרי שנייה, מישהו יוצא. בסדר, הסתדרתי. הסתדרתי. ככה זה בן אדם. כמה אנשים עושים נדרים לפני צרה, איך שהצרה הלכה, בכלל לא זוכרים שישר מבטלים את זה. אתה לא צריך לעשות דיל עם השם, אם לא... קודם כל אפשר לעשות דיל עם השם, אין בזה שום פסול. כל עוד זה לא נדר, אם אדם נודר, מותר. השם אם תיתן לי כך וכך, יעקב אבינו עשה, הפרשה של השבת, פרשת וישלח, יעקב אבינו אומר להשם, אם אתה תשמור עליי בדרך ותיתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש ותביא אותי לבית אבי בשלום, כל אשר תיתן לי, עשר עשרנו לך, מה שתיתן לי אני אביא לך מעשר. ובסוף יעקב לא קיים את הנדר, קיים בסוף, אבל הוא התרשל, זה לקח הרבה זמן והשם ירחם מה שקרה לו. קיבל עונש על זה. מה רואים מכאן? מותר להגיד להשם, אם תמצא לי חתן טוב השנה, אני מבטיחה לך שכל יום במשך שנה אני אגמור כל יום ספר תהילים. שווה לו. למה לא? אני באמת תכננתי לחתן אותה באיזשהו שלב, לא? יאללה, נמצא לך קצת יותר מהר. מה הביגדיל? תקרא שנה תהילים, תתחזק באמונה, טוב מאוד. או שהיא אומרת, אני אלמד הלכות לשון הרע. אם תיתן לי כך וכך, אני מבטיחה, אני אלמד כל יום 20 דקות, הלכות של לשון הרע של אותו יום. זה תנאים מצוינים. אם תיתן לי ככה, אני אתן תרומה לבית הכנסת. אם תיתן לי ככה, אני אתן לזה. זה דברים שמעודדים את האדם לעשות. אבל מה שהוא עושה את זה? לא שאחר כך הוא שוכח. זאת אומרת, אדם צריך לבחון את עצמו. האם אנחנו אנשי אמת או שאנחנו אנשי שקר? למשל, שמישהו מתקיף אותך על משהו שאתה עושה לא בסדר בדת. מישהו מתקיף אותך. מה בדרך כלל התגובה שלך? האם אתה רוצה רגע לשקול אם משהו אומר אמת, או שמיד אתה קוטל אותו? מה פתאום? מאיך הגעת לזה? זה לא נכון. או שאתה עוצר ואומר, תראה, הוא קורא לי שקרן. אז רגע, אולי הוא צודק, אולי אני באמת שיקרתי אותו. וואו, צודק, אתה יודע מה אתה צודק, אתה איך, חטאתי, אביתי, פשעתי, זה נדיר. אני שקרן, אתה אבא של השקרנים. זה בדרך כלל תגובה, מי אתה שתגיד לי שקרן? עוד מילה, נשבור עליך כיסא. ככה מדברים היום, זה תרבות הדיבור. אז אתה באמת שקרן. אמרו לך את האמת בפנים, אתה לא יכול להתמודד איתה. אחד אומר לך, יא עצלן, קום כבר, הרגת אותנו, כמה, עד מתי עצלנות? אני עצלן? הוא לא מסוגל, מה זה? אתה ב-11 במיטה, אז מה אתה אם לא עצלן? 11 בצהריים הוא במיטה עדיין, הוא שואל אם הוא עצלן. אבל אין לי עבודה היום, יום ראשון. מה זה משנה? מה? רק, מה, אתה עבד? רק כשיש עבודה אתה קם? שעה לימים אתה רוצה לישון? מה זה? יש עוד דברים בחיים, מה זה? מה עם לימוד תורה? מה עם שאר הדברים? טוב. דבר נוסף, אחד אומר לך, אתה כפוי טובה. תעצור שנייה, תשאל אותו, למה אני כפוי טובה? עשיתי בשבילך זה ואת זה ואת זה ואת זה, ואפילו תודה לא אמרת. אתה צודק באמת, נכון? אני באמת מכיר לך טובה, רק באמת הייתי צריך להגיד לך תודה. אין היום כבר, התרבות הזאת נעלמה מן העולם. דוד המלך, להבדיל מאיתנו אלף אלפי הבדלות, הוא אומר לקדוש ברוך הוא בתהילים, אם אתם קוראות תהילים אז אתם יודעות על מה אני מדבר. הוא אומר דוד המלך אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם,
אם שאול המלך צודק, אם שאול המלך צודק, תעשה שהוא יתפוס אותי, שומעים? תעשה שהוא יתפוס אותי, ישכיב אותי על הרצפה, יחתוך אותי לחתיכות, יחסל אותי. אם הוא צודק, אם באמת מגיע לי למות ואני בורח, נכון? הוא רודף אחרי עם צבא וזה, חסל אותי. אם הוא באמת צודק, אל תשמור עליי. למה יש כלל, אלוקים יבקש את הנרדף. מי שבורח, אפילו אם מגיע לו להתאפס, השם רחם עליו, כי כולם רוטפים אחריו, אין אף אחד שיעזור לו. הקדוש ברוך הוא אומר, אני חייב, אחד חייב לסנגר עליו, אחד. כי כולם נגדו. אם יש כמה שעדיין מסנגרים עליו, אז השם לא מתערב. אבל אם הוא נשאר לבד בעולם, השם עוזר לו. אלוקים יבקש את הנרדף, ככה כתוב. אז ברגע שרואים כזה דבר עכשיו, שבן אדם רודף אחריך, בית משפט, לא יודע, כל מיני דברים. עצרת רגע לחשוב, אולי הוא צודק? אולי דוד המלך אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אם אני אשם, לא רק אל תציל אותי, תעזור לו לתפוס אותי ולחתוך אותי לחתיכות על הרצפה, שאני אפר לרגליו. מה רואים מכאן? אצל דוד המלך מידת האמת הייתה מעל הרצון האישי שלי. מעל מה יצא לי מזה. מעל מה נוח לי ומעל מה לא מתאים לי. קודם כל מה האמת? צריכים לדבק באמת. דבר נוסף, מה זה אנשי שקר? כל מילה שנייה זה שקר. נהיה כאן תרבות של שקרנים. הכל שקרים. כל הודעה שנייה זה שקר, כל טלפון זה שקר. כמעט אין היום שיחה שאדם יש לו עם עוד מישהו בלי שקרים. זה מאוד נדיר. משקרים בחנויות, מחזיר עכשיו איזה חפץ שהוא קנה. פתחת את זה? מה פתאום? פתחת את זה 10 פעמים, למה אתה משקר? כי אני אפסיד 20 דולר עכשיו. מה אני אגיד לו כן? אני אגיד לו כן, אני אגיד לו אוקיי, אז הפוליסה שלנו, פתחת, לא מחזירים כסף. אז בסדר, שיקרת אותו, הוא נתן לך 20 דולר. ה-20 דולר האלה זה גזל. זה גניבה. זה כמו ששדדת עכשיו בן אדם, נכנסת אליו הבית, גנבת לו מהכיס 20 דולר. הרי גנב אתה לא, נכון, אתה לא תלך תגנוב. לא תבוא למכנסיים של מישהו ותגנוב לו מהכסף כסף, אתה לא עד כדי כך תתרמה. אבל לשקר לבעל חנות זה בדיוק אותו דבר, אתה מוציא ממנו כסף במרמה. יש לו תנאים, הוא עשה איתך הסכם. תקנה את זה ממני, ואם לא תהיה מבסוט, תחזיר את זה, אבל בתנאי שלא לבשת את זה. שכבר לא השתמש, אם לבשת גמר, אנחנו יכולים למכור את זה. פתחת, לא מצא חן בעיניך, לא יודע מה, תפל, תחזיר, אין בעיה. לבשת, לא מחזיר. לבשת, מה פתאום? לא, משקר. השתמשת בזה, מה פתאום? זה היה שבור, זה בא ככה. נפל לו מהיד, נשבר. עכשיו הוא קנה משהו, הוא הגיע הביתה, תלהב, רק נפל, נשבר. נהיה סדק, הוא מחזיר. תראו מה קניתי ממכם, מה? תראה איך זה בא. איך, שאין להם דרך להוכיח עכשיו. אולי באמת זה היה ככה. חזרים לו את הכסף, זה גזל גמור, שקר. מה רואים? מרוב שאתה משקר, נהיה לך מהות של שקרן. אז זה הטבע שלך, הרגל נהפך לטבע. בסוף אתה משקר על דברים שהם בכלל לא חיוניים. לא חיוניים, סתם. אתה אומר סיפורים, שזבטתי, מספר, הייתי פה, הייתי שם, אמרו לי, עשו לי. הכל סתם. למה? כבר קל בעיניו השקר. כיוון שאדם הוא כל כולו שקר, איך הוא יכול להצליח בחיי הנישואים? כל אשתו רואה, כל מילה שנייה שלו זה שקר. הכל הצגות, הכל בלוף, הכל מזויף. אז מה שייך? מה שייך? לכן חייבים לעבוד על מידת האמת. חייבים להוריד את הגאווה ולהבין שהקדוש ברוך הוא מתעב גאוותנים. גבל לב אותו לא אוכל, ככה כתוב. מה זה גבל לב? גאוותן. אני לא סובל אותו. השם אומר, לא סובל אותו. תגידו, אני אשאל אתכם שאלה. אם מוחמד יגיד שהוא לא סובל אותנו, אכפת לנו? איך לא ידיר מעינינו שינה, נכון? אם עכשיו מוחמד יגיד, יתבח אל יהוד. התרגלנו לזה, מה? מי שיושב ובוכה עכשיו בבית, אחמד רוצה לשחוט אותי, אוי, כל כך הרבה נלחמתי בשבילו, עשיתי הפגנות בשנקין, חתמתי על עצומות למען החמאס, מה, הוא לא מבין שאני שמאלני? למה הוא רוצה להרוג אותי? שומעים? לא נפגעים מאחמד. למה לא? התרגלנו. אבל אם השם אומר לך שהוא לא סובל אותך,
יש בושה יותר גדולה מזאת. אם היית מקבל עכשיו מכתב, יורד ככה מהשמיים, יורד, נפל לך ישר ליד. שרה היקרה, רחל היקרה, מרים היקרה, תדעי לך, אני ממש מתבייש בך כבת. בושה וחרפה. מביישת אותי בכל מקום, מסתובבת ערומה ברחובות, הכל קצר, הכל דבוק, הכל חשוף, כמו בעל חיים. הרי אני יכולתי לעשות אותך פרה. פרה לא צריכה להתלבש. כבשה לא צריכה להתלבש. אבל עשיתי אותך בן אדם, עם נשמה אלוקית, ואת בת שלי, ומזרע אברהם אבינו, אברהם יצחק, ולמה את מתלבשת ברחוב יותר גרוע מהמחבלת פאטמה? פאטמה הרוצחת מתלבשת סגור, ואת בת שלי מתלבשת ככה פרובוקטי? אתם שמעתם את המעשה שהיה? שמעו טוב. לפני כמה שנים, יש איזו משפחה בוכרית מגרייט נק, שיש להם וילה במיאמי. אני סיפרתי פעם את הסיפור הזה, אבל לא דייקתי בכל הפרטים. כי בפעם הראשונה שסיפרו לי את זה, סיפרו לי את זה לא 100% נכון. היום, איזה אחת שלחה לי תיקון. ושרואים שטעית, אתה צריך תקן. זה לא נורא, זה לא קריטי. הטעויות שעשיתי הם לא משנות את הסיפור כל כך, אבל איך אומרים, צריך להעמיד דברים על דיוקם. האישה לא מכסה את הראש. משפחה שומרת שבת, יש להם בריכה בבית, יש להם מצלמות אבטחה, ילד קטן, תינוק, מראים סרטון במצלמת אבטחה, הילד הולך, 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 בום, נופל למים העמוקים בבריכה. ילד קטן, לא יודע לשחות. טבע, נכנס בתוך המים. לא יוצא, לא כלום, לא צף, שום דבר. עכשיו, במשך, אני אתמול חשבתי שזה 9-10 דקות. לא אתמול, פעם האחרונה שסיפרתי את זה. מסתבר שהיא אמרה שזה 3 דקות וכך, כמעט 4 דקות. 3 ומשהו דקות. 4 דקות הילד מתחת למים. אין הבדל, 4 או 9. אפילו אחרי 2 דקות אתה גמור. Brain damage. אבל הנס הוא אותו נס. ברגע שכבר היית צריך למות, למות, זהו. זה כבר לא משנה, גם אם תהיה 20 יום מתחת למים. כבר לא משנה, היית צריך למות כבר. לפי חוקי הטבע היית צריך למות. הילד כמעט 4 דקות מתחת למים, פתאום קלטו שהילד נפל במים, רצו בהיסטריה, הוציאו את הילד מהמים, הילד מת לגמרי, מת. גמור, מת, אין דופק, אין כלום. התחילו לתת לו הנשמה, לוחצים לו, מים יוצא ממנו וכל העזרה הראשונה. והאישה, לא צריך לספר לכם, רואים את הכל בווידאו, מצלמת אבטחה, צריחות, בחיות, קרצים. אין טראומה יותר גדולה מזאת. אחד שמגדל ילד והוא תובע לו מול העיניים, זה לא יאומן. היא צורחת, וזה בסוף אחרי 4 דקות שמנסים להחיות, אחרי שהוציאו אותו, מנסים כמה דקות להחיות אותו. הוא מת כבר 4 דקות, הילד. בסוף, אולי אלה שאמרו לי 9 דקות התכוונו ש4 דקות הוא היה בתוך המים, ועוד 5 דקות היה מת מחוץ למים. אז עד שהוא קם חזרה לחיים, טוב, יכול להיות שזה היה באמת. בקיצור, האישה מספרת שכבר במצב נואש, בעבר אמרו לה, תחסית הראש, תחסית הראש, תחסית הראש. אתם יודעים, אנשים לא כל כך בלחץ מזה. הגזמת, כבוד הרב, תן לי קודם כל לבוש חצאיות, מה אתה אומר לי, תחסית הראש. לאט לאט. איך שהאישה צעקה, ריבונו של עולם, אם אתה מציל לי אותו, אני מחסה את הראש, אני מבטיחה. באותה שנייה, לא עברו 2 שניות. פתאום הילד חזר לחיים. אבל חזר לחיים, בסדר. נו, אז התחיל לנשום. אבל מה עם המוח? שום דבר לא קרה לו. זאת ששלחה לי את התיקון, שלחה לי לינק על המשפחה הזאת היום. מסתבר שהאישה הזאת היום אחרי זה, כמובן היא כיסתה את הראש, ויש לה עסק לפאות. היא כבר נהייתה עוזרת לנשים חילוניות לחסות את הראש. אני רק מקווה שזה פאות צנועות. לא הפאות של פלאטבוש. שמטטות את הרצפה כשהולכים ברחוב. שאתם יותר איפה נעשה, אז אני לא... קודם כל, את צודקת.
קודם כל את צודקת, אבל... ששם שמכסה את הראש בפאה זה לא כל כך דתייה. זה זיוף. שבילי בעיניי. אני אגיד לך מה, א', מה צודקת שהפאות לפעמים נראה יותר טוב. מזויפות, וכל אלה שהן לובשות אותן גם הן מזויפות. ומה אתה אומר על אנשים שעושים דיל? מה, אני אומר את האמת. תקשיבו... עשה דיל, הציל אותו ואחר כך לקח אותו. אחרי חודש, במשהו אחר. יכול להיות שאולי עשו משהו אחר שלקח אותו. כן. תיקון. לפעמים הרבה פעמים האדם אומר, אומר לשוטר, אל תיתן לי, אני מבטיח, אני אהיה בסדר, אז הוא לא נותן לו, אחרי יומיים תופס אותו על משהו אחר, וכן נותן לו, זה לא אומר. אבל רגע, רק לגבי מה שהיא אמרה, קודם כל היא צודק, יש פה שהן עושות את האישה יותר יפה, זה נכון. יפה, כן. זה מציאות, אבל צריכים לדעת בכיסוי ראש יש שני עניינים. קודם כל יש מצווה מהתורה שאישה נשואה, אף גבר לא יראה את שערה חוץ מבעלה. זו המצווה של כיסוי ראש. יש עוד מצווה, עוד מצווה אחרת, של צניעות, שזו מצווה כללית, שאישה צריכה להסתובב בצניעות, לבושה צנוע, מתנהגת צנוע, מכסה את ראשה, כל הדברים האלה. לא למשוך יותר מדי תשומת לב. עכשיו, יש נשים, השם אמר חסות את שער ראשי, שרק בעלי יראה, אין שום בעיה, אני שמה פאה. אז לא, אף אחד לא רואה את שער ראשי, רק בעלי. אז הן מקיימות את הציווי הראשון, שאישה נשואה צריכה לחסות את שער ראשה, מקיימות את זה. רק מה, אם הן שמות את הפאות הגרנדיוזיות האלה, שעכשיו יותר מסתכלים עליהן, אנשים, מאשר קודם, אז הן נכשלות ב... הן נכשלות באיסור השני של חוסר צניעות. נכון. שזה לא פחות חמור. זאת אומרת, לפעמים אתה עושה דבר שהוא כביכול תיקון, ועל ידי התיקון הזה אתה גורם לקלקול. מבינים מה אני אומר או לא? פירוש, היא באה לחסות את שער ראשה לקיים את רצון השם, שאישה נשואה לא יראו את שער ראשה, ועל ידי שהיא כיסתה את הראש, היא הכניסה את עצמה לחוסר צניעות. הבנתם מה קרה פה? Okay. עכשיו השאלה היא כזאת, האם יתקבל שכר על הכיסוי ראש ועונש על החוסר צניעות, או שיתקבל רק עונש? מה אתם אומרים? תקבל גם שכר. מצד אחד היא תטען ביום הדין, מה אתה רוצה? חיסיתי את הראש. אמרת לך סוד, אף גבר לא רץ, רץ, אומר נכון, על זה מגיע לך שכר. אחר כך אומרים לה טוב, אבל איך שחיסית את הראש, זה לא צנוע, בואי עכשיו ניתן לך עונש על זה שהכשלתי את הגברים ברחובות. אז על אותה פעולה יתנו לה גם שכר וגם עונש? יש לנו כלל ביהדות, מי יודע מה הוא? מצווה... הבאה בעבירה אינה מצווה. מצווה שהיא תוך כדי עבירה היא לא מצווה. למשל, אם עכשיו גנבת לרובן כסף מהכיס, נתת אותה לשימון. בזמן שנתת את זה לשימון באותה שנייה, זה לכאורה צדקה. שימון אני, כמו שימון הנה, הבאתי לך כסף לשבת. נתן לו 300 דולר. בזמן שנתת לו את הכסף ביד, עברת עבירה. איזה עבירה עברת? זה שגנבת אתמול, זה עבירה הייתה אתמול. הגניבה הייתה אתמול. צריך שהמצווה והעבירה יהיו באותה שנייה, כדי שהעבירה תחבא את המצווה, תבטל אותה. אם זה בשני זמנים שונים, זה לא מבטל את המצווה. אז הנה, פה העבירה הייתה אתמול, והמצווה עכשיו. אז למה זה מבטל? בגלל שיש עוד חיוב בתורה, והשיב את הגזלה. בזמן שנתת לו, היה לך חיוב להשיב את זה לבעל הבית. ולא ישבת, אז עברת עבירה, לכן המצווה הזאת לא נחשבת לך כלום. מה עם אישה? אז ככה, אם היא שמה פאה צנועה שלא מושכת יותר מדי תשומת לב, חלק, קצר, לא מסתכלים, לא תופס יותר מדי, בדיל ויעבור, איך אומרים? היא עוברת, בקושי. יש לה כיסוי ראש, והיא לא נכשלת כל כך בחוסר צניעות. אבל אם זה מהפאות האלה שאמרתי לכם, שאיך אומרים, אי אפשר להיכנס סתם בדלת, מרוב שהם פאפי, ומטטות את הרצפה בזמן הליכתן ברחוב, אז איזה מין מצווה יש פה? זה מצווה הבאה בעבירה, אינה מצווה, מובן? עכשיו אתן צריכות, נסכם, בזה נסיים, נסכם. כדי להצליח בחיים חייבים להיות בני אדם טובים. בני אדם טובים לא לפי ראות החברה החילונית. בחברה החילונית, בן אדם טוב זה דוגמנית. חייל צהל. ככה הגדרה.
חייל, טייס קרב, וואו. אליהו הנביא, פרייר לידו, טייס קרב, כן? לא שהם לא טובים, אני לא אומר, יכול להיות שהם באמת טובים, אנשים טובים. אני אומר, אמות מידה בחברה החילונית הם רחוקים מאוד ממה שהתורה אומרת. למשל, בחברה החילונית, מי שהוא מפיונר, כל הנוער זוגדים לו. תראה, שומרי ראש, איך פותחים לו דלת חשמלית, נכנס עם המרצדס המשוריינת, 50 שומרי ראש מסביבו, וואו. יום אחד גם אני אהיה המפיונר הזה, ככה הוא חושב. זה דבר שהתורה מצדיקה, ודאי שלא, מה, הגיבור שלך זה רוצח, זה הגיבור שלך. אנשים שמוכרים סמים לילדים, אלה הגיבורים, גובים פרוטקשנים, מכות, שוברים לאנשים את העצמות, אלה הגיבורים שלך. בחברה היום החילונית עושים עליהם סרטים. כל שני וחמישי עושים עליהם איזה סדרה, וכולם רוצים להיות כמותם. בושה, אוי לה בושה, אוי לה חלימה, כן. אז אנחנו מדברים לפי התורה, להיות בן אדם טוב, לעבוד על עצמך, קודם כל לעבוד על הענווה. תשכח מעני, אני ובזכותי, די, תוציא את זה מה זה, השם לא אוהב את זה. כל פעם שאתה מתרברב, אני קניתי, מי תרם את זה לבית הכנסת? ואם בטעות מישהו לא מחא כפיים, וואו, שונא אותו 20 שנה עכשיו. שמתי לב שלא מחית לי כפיים. כולם מחו כפיים שאני אמרתי, אני רק אתה לא. אתה מקנה. כן? זאת אומרת, השם לא אוהב כאלה אנשים. תוריד. נתת תרומה, אל תבקש שיכתבו את השם שלך. תרמת סידורים, אל תבקש. אל תכתוב תרומת משפחת כך וכך. אתה יכול לרשום לעילוי נשמת, אבל לא צריך לרשום תרומה של משפחת. לא צריך על הפרוכת להגיד שאתה תרמת את זה. לא צריך על הבניין של בית הכנסת שירו את השם שלך. לא צריך בבית הכנסת שאתה תורם את הסעודה שכולם יגידו בשבת נדבת משפחת כך וכך. לא צריך את זה. בשביל מה? זה מוריד לך מהשכר בעולם הבא. תתרגל להיות down to earth. ענב. בלי שחצנות. בכלל. זה פעולה אחת. פעולה שנייה, תשתדל להיות נדיב. אל תהיה קמצן. תמיד תתנדב לשלם. אתה הולך למסעדה עם מישהו, יש לך כסף, נכון? השם אומר לך, מה אתה כל כך קמצן? אני אשלם. לא, תן לי, לא, עזוב. אתה רואה, לפעמים אנשים הולכים עם בחור צעיר, אפילו תלמיד ישיבה או סתם בחור צעיר, בתחילת חייו, זה בין 50, זה בין 20, יושבים במסעדה, החשבון יצא 50 דולר. לא מתבייש, אומר לו, תן לי חצי, ילד בין 20. תשלם. מה אני, אבא שלו? מה תשלם? אני סתם נפגשתי איתו, יש לו איזה בעיה, הוא ביקש לדבר איתי. אני גם צריך לשלם עליו? כן. שלם עליו, זה לא משלך, השם ייתן לך, זה חסד, מה? ילד. אמרתי שיש. שומעים, אין לך, אתה בעצמך, אני, זה משהו אחר. אבל יש כאלה אנשים היום, בודקים בחשבון, כל סנט. חולי נפש, אין להם אמונה, רבותיי, בלי אמונה, אין לך חיים. חייבים לעבוד חזק מאוד על האמונה. הכל מת השם. הכל מהקדוש ברוך הוא, כל מה שיש לך זה מהשם, לא חסר לו, ייתן לך עוד, מה אתה דואג? כל הזמן פוחד, כל הזמן חוסכים, כל הזמן כל פרוטה מחביאים, מה אתה כל כך דואג? הרי התורה אמרה, תאכל מה שיש לך היום, מחר אני אתן לך חדש. מה אתה דואג? אין לך אמונה, אין לך אמונה, אז אתה נהפך לחיית טרף, רב עם אנשים על כסף, הולך שולח מאפיה שיגבו מה שחייבים לך, מקלל, מוציא להם שם רע, ראית הוא לבא ממני $1,000 ולא מחזיר הגנב הזה, כי אין לך אמונה. אז אתה חושב, אני כוחי ועוצם ידי, הכל בזכותי. אתה חייב לעבוד על האמונה, חייבת לעבוד על הצניעות. האישה שמסתובבת לא צנוע ברחוב, היא מחטיאה אלפי גברים כל יום. כל אחד שמסתכל עליה ומעביר לו הרהור בראש, היא מקבלת על זה עונש קשה מאוד. אז מה היא מרוויחה מזה? אני לא מבנתי. מה היא הרוויחה מזה שהולכת עם שרבולים קצרים? אם השרבול היה מתחת לעצם, או קצת מעל העצם, זה משנה לה? זה מה שיעשה אותה עכשיו שמחה, שהשרבול הוא מעל העצם. עוד קצת למטה, וכיסית את המרפק, ולא נחשד בהלכה. אבל יש הרבה דתיות עד לכאן, חצר. עוד 2 אינץ' זה גן עדן. פחות 2 אינץ' גיהנום. זה כל ההבדל. ההבדל בין גן עדן לגיהנום, לפעמים, לפעמים זה כחוט השערה. כחוט השערה. למה חייבים לבוש צמוד? אני לא מבין. למה הכל צריך להיות צמוד לגוף? לא יכול טיפה להיות לוס? למה אנחנו צריכים ללכת לגיהנום?
זו ההרצאה בפני עצמה. כשמסתכל על כל אחת שעוברת. הוא לא מפגן לו? הוא גם, ודאי שכן. לא, לא, לא. מי שהיא לא נכשלת בהלכה ומסתכלים עליה, אין לה מה לדאוג. אבל אם היא גרמה שהסתכלו עליה, זה שהיא עברה על חוקי ההלכה, אז היא אשמה, היא שותפה לפשע. כן? עוד פעם אני אומר, אדם שהסיע מחבל, והוא לא ידע שהוא מחבל, קח אותי לבנק לאומי, ברחוב כך וכך, הוא לא ידע שהוא ערבי מחבל, יושב לו מאחורה, נתן לו, שילם לו, הסיע אותו לבנק, הוא פיצץ את הבנק, לא עלינו, הרג אנשים. הנהג מונית אשם או לא? לא. הוא לא אשם. אבל אם הנהג ידע בזמן הנסיעה, ואמר, מה אכפת לי, אני מקבל את ה-100 שקל שלי, 200 שקל שלי. זה השם. אז הוא פושע או לא? פושע. אז אני אגיד לכם מה הוא יגיד. שותף לפשע. מה אני השם? הוא היה לוקח נהג אחר, מה? בזכותי הוא הגיע לשם? הוא למעלה מגיע לשם. לא. תשובה נכון, הוא במעלה היה מגיע לשם, אבל עכשיו אתה השתתפת בפשע. מה זה משנה עכשיו? אותו דבר, זה סוטה. הוא במעלה הסתכל עלייך. אבל עכשיו את השתתפת בפשע. אם היית מחוסה כמו שצריך, כמו שההלכה מחייבת, אז לא היית שותפה לפשע. עכשיו, שהתלבש פרובוקטי, נכנס צמוד, כל הטייצים האלה, כל הדברים האלה, אז נכנס להיות שותפה לפשע. זה ברור ופשוט, אלוקים שונא חוסר צניעות. עכשיו קל, חורף, אני לא מבין את אלה, מילה קיץ, אני מבין את התירוצים שלהם לפחות, חם לי, זה, קשה, בסדר, סיפורים. אבל בחורף איזה תירוץ יש, בחורף. למה? קר מוות מחצה, אתה יודע? לא, לובשים גרביונים מלמטה. לובשים, קודם כל לובשים גרביונים. דבר שני, החצאית יכולה להיות ארוכה, אז היא מכסה טוב, מצמר. אני לפי דעתי בחורה דתייה יותר מושכת מבחורה לא דתייה. אז למה את לא מתלבשת כמו דתייה? אני נראה עם מחיצה, אני מסתכלת על הבחורות ככה, ואני אומרת, תראו איזה יפות. נכון. יפות זה משהו אחר. לא, לא, הן יפות. לא, לא, לא. הפאות, הפאות, הביגוד, זה יותר סקסי מאשר... יש לדתיות יותר מודרניות. יותר מודרניות. גם את יכולה להיות דתייה מודרנית. אם אני אשים פאה עכשיו על הראש, אני יותר יפה. כל עוד זה לפי... כל עוד זה לפי כללי ההלכה, גם את יכולה להיות דתייה מודרנית, זאת אומרת, חצייה, את יכולה... תקני חצאית $2,000 ארמני, אם יש לך את האפשרות, מה אכפת לי? תתלבשי כמו הילרי קלינטון, ראית איזה בגדים היא לובשת? כל דבר $10,000. טאפ, לא, אלגנט. תתלבשת טאפ אוף דה ליין, מי שמבין באופנה. הקווין אליזבת, ראית איך היא מתלבשת? כל מיני ג'קטים וכובעים, מה אכפת לי? תתלבשי איך שבא לך, העיקר שזה לא עובר על חוקי רצון השם. שיהיה צנוע. תאמיני לי שאם עכשיו את שמחה בלקנות ג'קט $1,000 או $100, זה הדבר שפחות מפחיד את השם או מדאיג אותו. אם שילמת פי 10 על ג'קט יפה, העיקר שזה לא מכשיל את הדברים. זהו. מה אתה, אני מסביר לכם את זה, אין יותר ברור מזה, פשוט וברור. רק נועה, אתם צריכים להבין, אם למשל אכלת אוכל לא כשר, אם אכלת אוכל לא כשר, אני חושב שהייתי צריך לעשות את הדרשה באנגלית. לא, אני חולקת בדבר אחד, לא יודע. במה? בזה שאתה אומר על הצניעות. מה? אני אומר. אני במידה, התורה במקרה, אומרת. אני במקרה עובדת עם קהל כזה, עם קהל דתי. כן. ועם פאות, ועם... אני, השבוע נפגשתי עם בחורה מאוד דתייה, חרדים. כן. אוקיי? עם פאה שאתה אולי $7,000-$8,000. נו, נו, נו. וכל הפאות יפהפיות, ואני עשיתי לה את הפאה. עוד פעם חזרת לפאות, דיברנו על ביגוד עכשיו. שנייה, הביגוד, אני מדברת על הביגוד. היא לבשה חולצה, אומנם היא עד לפה, 3 כפתורים, פסוחים. אז אסור. אתה יודע מה? נגד, אפילו בחורה... זה נגד ההלכה. אז זה נגד. בצורה כזאת. או, אז בשביל היא לא נקראת דתייה. אז היא לא, אז באמת היא לא צנועה. אבל רוב הבחורות היא טובה בחיבות ארוכות. אני רואה, אני עובדת איתן. כן, אנחנו עובדים איתן. לצערנו הרע. מה, אתן לא דתיות? אתן לא דתיות? יכול להיות שהן דתיות שעוברות על הלכות צניעות. אין דתי מושלם. לכל דתי יש בעיה מסוימת שהוא עובר עליה. אחד נכשל במאכלות אסורות, אחד בלשון הרע, אחד בחוסר הכרת הטוב, אחד בחילולי שבת, ואחת בצניעות. אז היא לא נחשבת דתייה בגלל שהיא עם פאה ארוכה? היא נחשבת, כל מי ששומר שבת ומאמין בהשם הוא דתי. אני מקבלת את זה. אבל יש דתי ויש דתילוני.
יש הרבה, יש דתילונים, אתם יודעים מה זה דתילונים? חצי דתיים, חצי חילונים. עושים חלק מהמצוות וחלק לא, שומעים? כן. מובן? מה שאתה עושה זה גם טוב. כן, אני חושבת ש... זה עדיף מכלום, אבל זה לא טוב מספיק. ויש כאלה דברים שזה לא טוב מספיק כדי להכניס את האישה לעולם הבא. למשל, אישה שמסתובבת בחוסר צניעות ומחטיאה את הגברים, היא נקראת מחטיאת הרבים. היא תגרום לעצמה צער נורא בעולם הבא. למה? זה לא רק היא והשם. אם אכלת משהו לא כשר, זה עבירה אחת בינך לבין השם. אבל אם עכשיו יחטאת 1,000 גברים ברחוב שיסתכלו עליך בשעתיים האחרונות, זה לא בינך לבין השם עבירה אחת של חוסר צניעות, זה 2,000 עבירות. ואם עכשיו מישהו צילם ושמו את זה באינטרנט ועכשיו ראו את זה מיליון איש, אז זה מיליון עבירות. ואם היא מסתובבת בפיפת אבניו מהבוקר עד הלילה... אם מסתכלים עליה ויש הפנים יפות... הסברתי שזה לא השמטה. אז זה בסדר? אוקיי, זה לא השמטה? אם היא מתלבשת... אם היא 100% צנועה, היא לא עברה על חוקי ההלכה. זהו, מה את רוצה? יותר ברור מזה יכול להיות? ברור. העיקר... להתלבש כמו שהשם רוצה, לא כמו שהרחוב רוצה. לא כשהמעצב המושחת הזה מפריס ממציא כל מיני אופנות, כל שני וחמישי, כן? היא רצה מהר לקנות. למה? מיסטר סיסי המציא אופנה חדשה. אז עכשיו היא חייבת. מה? עשה איזה בגד עם איזה חוט ככה. וואו, איזה חוט יפה. סתם, כל מיני שטויות, אנשים חסרי שכל. כל דבר שמתלהבים ישר רצים לקנות. ישר רצים לקנות. הנה גם אצל הילדות הדתיות יש את השטויות האלה. אבא, yes, I want to buy a new watch. Why, what's wrong with your watch? No, it's not in style. Okay, which one is in style? מישל watch. מה זה מישל watch? Come, let me show you. מביאה לך קטלוג. I want this one. אבל זה יותר יפה. No, this one everyone gets. אז הפוך. למה אחד שכולם קונים? כולם מעתיקים רובוטים. אין להם אישיות משל עצמם. אני פעם אמרתי לזה אחד, למה אתה נוגע בסמים? מה, כל החבר'ה אומרים לי, תיקח, תראה, אני לא נעים, מה? אמרתי לו, טמבל, תגיד להם, כולכם לוזרים, אני הווינר היחיד פה. כולכם אפסים. אתם לא יכולים לשלוט בעצמכם, כמו בהמות. תראו איך אני חזק, יש לי אופי חזק. תן להם נאום כזה 5 דקות, תראה איך הם ירגישו אפסים. פעם הבא הוא בא, אמר, you know what, you're right, it worked. הוא אמרו, אתה צודק. אל תהיה מטומטם כמונו. למה? זה המציאות, מה אתה נגרר? תהיה גורר, אל תהיה נגרר. מה אתה גורר אנשים? מה אתה נגרר אחרי אנשים? סליחה. לפני שמסיימים, יש שאלות? הכל ברור? תודה רבה, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.